היי, אני רז, וברוכים הבאים לערוץ עוברים דירה של בזק. המטבח הוא אחד החדרים המורכבים ביותר לאריזה. יש בו מגוון כלים הדורשים שיטות שונות של אריזה, ורוב הכלים שבו הם שבירים. בסרטון הזה נראה לכם כיצד יש לארוז את הכוסות והצלחות השבירות, באופן שיבטיח את שלמותם במעבר. מה שיקרה אחר כך במטבח החדש שלכם, זה כבר נמצא באחריותכם הבלעדית. עבור כלים שבירים נשתמש בארגזים בעלי דופן כפולה, המספקים הגנה נוספת, ונרפד את תחתיתם בניירות אריזה מקומטים. שימו לב, כדאי מאוד להימנע מעיתונים בכל תהליך האריזה. הם מלכלכים, ופשוט תמצאו את עצמכם מנקים כתמי דיו בלתי נגמרים. כעת נפנה לנו משטח עבודה רחב, ונפרוס עליו ערימת ניירות אריזה. אנחנו מוכנים לעבודה. נתחיל עם הכוסות. כוסות עדינות, אז אל תחסכו בנייר האריזה. הניחו כוס על ערימת הניירות בין המרכז לקצה הקרוב אליכם. קפלו את קצה הנייר סביב הכוס והכניסו אותו אל הכוס. עשו אותו הדבר עם שני קצוות הנייר. קפלו אותם סביב הכוס והכניסו אותם לתוכה. כעת גלגלו את הכוס עד לקצה הרחוק של הנייר. אם מדובר בכוס עדינה במיוחד, כדאי לגלגל את הכוס בתוך נייר אריזה נוסף. את הכוס העטופה הכניסו אל הארגז כשהיא הפוכה ועברו לעטיפת הכוס הבאה. לאחר שסיימתם להניח בארגז שכבה אחת של כוסות, הניחו מעליהן חתיכת קרטון להפריד בין השכבות ורבדו את הצדדים בניירות מקומטים. המשיכו להרום שכבות עד שהארגז יתמלא, ומעל השכבה האחרונה הניחו חתיכת קרטון נוספת ורבדו בעוד ניירות מקומטים. כעת סגרו את הארגז, רשמו שביר וציינו בחץ את הכיוון מעלה. אל תשכחו לציין את הפרטים גם בדף הרלוונטי בקלסר שלכם. נעבור לצלחות. הניחו את הצלחת הראשונה על ערימת הניירות וקפלו מעליה את צד הנייר הקרוב אליכם. כדאי להשתמש ביותר מנייר אחד. כעת, הניחו מעל צלחת נוספת ושוב קפלו את הצד הקרוב אליכם באותו אופן. ניתן להרום עד 5 צלחות בצורה זו. קפלו את הקצה הימני, את השמאלי ולסיום קפלו הכל לקצה הרחוק. הניחו את הערימה בארגז כשהצלחות על צידן ולא כשהן שכובות. זה חשוב, צלחות הרבה יותר חזקות כשהן על צידן. המשיכו להכניס לארגז עוד קבוצות צלחות על צידן. את הרווחים מלאו בניירות מקומטים. אם נותר מקום למעלה לעוד צלחות, הניחו עוד שכבת ניירות מקומטים, והתחילו לסדר את שורת הצלחות הבאה באותו אופן. חשוב להקפיד שהצלחות הגדולות והכבדות יותר יהיו למטה. קערות ירזו בדיוק באותו האופן, והקפידו להניח אותם הכי למעלה. לסיום, סגרו את הארגז, רשמו שביר, סמנו חץ מעלה, ואל תשכחו לרשום את הפרטים בקלסר שלכם. זהו, אתם מוזמנים לצפות בסרטונים הנוספים שלנו בערוץ עוברים דירה של בזק. שתהיה לכם אריזה נעימה.